תראו כמה מילים כבדות מתארות את מה שאני עושה במרכז. המרכז הוא פועל יוצא של המחאה החברתית ונותן כלים אופרטיביים לשנות את המציאות הקיימת. למעשה, זה האופן בו ארגון מביא בחשבון הוגנות, חדשנות חברתית, שיקולים חברתיים, סביבתיים, כלכליים ואתיים, על מנת להשיג הצלחה וקיימות לטווח הארוך. בשנים האחרונות מתחזקות הציפיות מתאגידים שהבינו שהם חלק מעולם גדול ומורכב יותר, בו לאחרים כמו להם יש אינטרסים משותפים. התפיסות והגישות לניהול הן דינמיות ומתעדכנות. קבלת החלטות תמיד הייתה מורכבת. והיום, בנוסף לזה, המנהלים צריכים להתחשב בכל השותפים החדשים. הארגון הוא חלק מחברה, קהילה וסביבה, וצריך לתת לזה ביטוי. רוב המנהלים היום לא שואלים עוד מה או מדוע, אלא איך. איך נכון לחברה להתנהל באחריות. חושבים שאנחנו רק מדברים? אז הנה כמה פרויקטים מהשנה החולפת בהם המרכז הפך רעיון למשהו ממשי. העץ הסולארי, מקלחות במכללה, מחזור ויום ניקיון הפוך, אפנינג קיימות, הספרייה החברתית. דור ה-Y זה לא עניין של גיל, אלא של אידיאולוגיה. זה דור שרוצה שישמעו אותו. זו ההזדמנות שלנו לשינוי ויצירת אלטרנטיבה בועטת. וכמו שנעשה את זה, ככה זה יהיה. ברור לכם שאנחנו צריכים אתכם, נכון? אז בואו לעשות שינוי, איתנו.